נו יא פחדן. איזה חזק זה, אה? הנה, הוא בא לעזור לו. לא. איזה כיף זה למצוא אייפוד כזה, אחי? הנה, הוא מנשנש אותו בלייב, אחי. אחי, זה האקזיט שלנו. מוכרים את זה לנשיונל ג'יאוגרפיק. זה בליינד, אחי, איזה 2 מיליון צפיות ביוטיוב, לא? אנחנו נגלה. ספיידר וסוס מוסקיטו. זהו, הוא כבר לא מגיב יותר, אה? הוא מתקשה. תופס לו את הכנף. לא, אתה לא מבין, העכביש כבר טיפס עליו לגמרי. הוא רק מנפנף בכנף שלו עכשיו, יענו כדי להבריח אותו. לא, כאילו, זה הזוי לגמרי. לא.